שלום, תודה שחזרתם אליי. זהו, סיימנו את התיאוריה בנושא של העתקות לינאריות, ועכשיו נפתור עוד כמה תרגילים לסיום. בואו נתחיל. וכהרגלנו, הנה התיאוריה. V, U, שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F. T מביא ל-U לינארית עם T של Alpha U ועוד בית v שווה ל Alpha T U ועוד בית t V. והנה המשפטים שאנחנו צריכים בשביל השיעור הנוכחי. T הפיכה אם קיימת העתקה S מ-U ל-V המקיימת S, T זה הזהות. T-S גם יהיה זהות. אם S קיימת אז יש רק אחת ומסמנים T-1, אם T לינארית והפיכה, T-1 גם היא e לינארית. לכל וקטור V, אם T-V שווה ל-U ו-T הפיכה, אז T-1 של U יהיה V. T הפיכה אם ורק אם חד חד ערכית ועל, T הפיכה אם ורק אם T מעבירה בסיס של V לבסיס של U. וכאמור, בשיעור הזה נפתור כמה תרגילים. אז הנה התרגיל הראשון. t מ-r2x ל-r3, העתקה ליניארית הנתונה על ידי t של ax בריבוע ועוד bx ועוד c שווה a, b, a ועוד b ועוד c. מה אנחנו רוצים לעשות? האם t הפיכה? ואם כן, מצאו את ההופכית t-1. רוצים לדעת אם היא הפיכה? ואם כן, למצוא נוסחה ל-t-1. אז הנה הפתרון. יש לנו כמה דרכים שונות להראות ש-t היא אכן הפיכה. הנה הדרך הראשונה, אפשר פשוט להראות ש-T מעבירה איברי בסיס לאיברי בסיס. ניקח בסיס של R2X, נפעיל עליו T ונראה שאנחנו מקבלים בסיס של R3. נבחר למשל את הבסיס הסטנדרטי, שימו לב שהחזקות כאן יורדות X בריבוע, X חופשי. ולכן גם בבסיס הסטנדרטי אנחנו נתחיל מ-X בריבוע, אחריו X ואחריו 1. T של X בריבוע t של x בריבוע פירושו a שווה 1, b ו-C הם 0, נצהיר 1, 0, 1 ועוד 0 ועוד 0, מקבלים 1, 0, 1. מה זה t של x? הפעם a ו-C הם 0, b שווה ל 1, לכן לוקחים רק את b. אז נקבל ש-T של x שווה 0, 1, 1, 0, 1, 1. ואחרון, t של 1, פירושו a ו-B הם 0, c שווה ל 1. נסתכל כאן וניקח רק את c. 0, 0 ו-1, 0, 0, 1. עכשיו תראו מה קיבלנו. אחד, 0, 1, 0, 1, אפס, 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 אם תשימו את זה במטריצה, היא מיד יוצאת מדורגת, לכן מאוד קל להשתכנע ששלושת התמונות האלה הן בסיס של R3. לכן תהיה העבירה בסיס של R2X לבסיס של R3. מעבירה בסיס לבסיס, אם ורק אם היא הפיכה. הנה הדרך השנייה, אז יש לנו שלושה בתל ב-R3 שלוש ולכן הם בסיס, הנה הדרך השנייה, להראות ש-T חד-חד-ערכית, ולכן, בגלל שהמימדים שווים, חד-חד-ערכית, אם ורק אם על. ואז חד-חד-ערכית ועל, פירושו הפיכה. טוב, אז בואו נראה ש-T חד-חד-ערכית. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו רוצים להראות שהגרעין הוא 0. הגרעין פירושו להשוות לאפס, טוב, אם נשווה את A, B, A ועוד B ועוד C לאפס, נקבל A שווה אפס, B שווה אפס, לכן גם C שווה אפס, וקיבלנו שקר T אפס. אז T חד-חד ערכית, ולכן אוטומטית מקבלים ש-T על. בדרך השלישית זה לעשות הפוך, להראות ש-T היא על. אם T היא על, המימדים שווים, אוטומטית נקבל גם חד-חד ערכית. איך נראה ש-T היא על? ניקח איבר כללי לתמונה, נוציא סקלרים ונראה שהקבוצה הפורסת היא בלתי תלויה, מימד שלוש ולכן תיאל. בואו נעשה את זה, נוציא סקלרים ומה אנחנו מקבלים? קבוצה פורסת לתמונה, תוציאו אחד, 1, 1, סליחה, אחד, 1 ו-0, 0, 1. שלושה בת"ל, ולכן התמונה היא כל R שלוש ולכן תיאל. תיאל, מימדים שווים. מקבלים ש-T חד-חד-ערכית ולכן הפיכה. אה, אה, אני רואה שיש לך דרך רביעית להוכיח ש-T יהיה הפיכה. בואו נראה, נשמח לשמוע דרך נוספת. אה, אתה אומר שהמימדים שווים ולכן המרחבים איזומורפיים, ולכן T איזומורפיזם. חלק ממה שאתה אומר פה זה נכון, אבל חלק לא. שימו לב, אכן R2X ו-R3 שניהם מאותו מימד, ולכן R2X ו-R3 אכן מרחבים איזומורפיים. אבל זהירות, לא כל העתקה ההעתקה שמ-R2X ל-R3 היא איזומורפיזם. את זה צריך להראות. ולכן הנימוק הזה לא מספיק לנו. המרחבים איזומורפיים, זה אומר, קיים איזומורפיזם. האם כל העתקה שאני אגדיר היא איזומורפיזם? ממש לא. ולכן אין ברירה, חייבים אחת הדרכים האלה, למשל, בשביל להראות ש-T היא אכן הפיכה. טוב, עכשיו נשאר לנו למצוא את ההופכית, T מינוס 1, שהיא כמובן הולכת מ-R3 ל-R2X. איך נעשה את זה? אנחנו רוצים לחשב את T מינוס 1 על איברי בסיס של R3, ואז כבר יש לנו את הדרך, אם אנחנו יודעים איך T מינוס 1 עובדת על איברי בסיס, יש לנו דרך לבנות את T מינוס 1. כבר ראינו ש-T של X בריבוע זה 1, 0, 1, T של X זה 0, 1, 1, T של 1 זה 0, 0, 1. זוכרים בתזכורת אמרנו שאם X בריבוע הוא המקור של 1, 0, 1 על ידי T, אז 1, 0, 1 יהיה המקור של X בריבוע על ידי T מינוס 1. אם T של V שווה ל-U, T מינוס 1 של U שווה ל-V. ולכן אנחנו יכולים למצוא את T מינוס 1, על הבסיס, 1, 0, 1, 0, 1 ו-0, 0, 1, אם נגדיר את זה באופן הבא. t-1 של 1, 0, 1 יהיה x בריבוע, t-1 של 0, 1, 1 יהיה x, וכמובן, מפה אנחנו מקבלים ש-t-1 של 0, 0, 1 יהיה שווה ל-1. זהו. עכשיו, יש לנו t-1 מוגדרת על אברי בסיס. בשלב הזה אנחנו כבר יודעים איך מוצאים את הנוסחה. כדי למצוא את t-1 נכתוב צירוף לינארי של וקטור כללי ב-r3 באמצעות הבסיס הנתון, הבסיס שתמונותיו ידועות. למה? כדי שנוכל להציב את התמונות שנתונות לנו. אז הנה, ניקח איבר כללי ב-r3, s,t,r למשל, אפשר לכתוב אותו כ-S פעמים הראשון, ועוד T פעמים השני, ועוד R מינוס S מינוס T פעמים השלישית. מאוד קל לפתור את המשוואות האלה. יש לי פה 1, 0 ו-0, ואני רוצה לקבל S, אין ברירה, את זה לוקחים S פעמים. כאן יש לי 0, 1, אבל פה יש 0, ופה יש 0. לכן הדרך היחידה לקבל T זה לקחת את הוקטור הזה, T פעמים. עכשיו שימו לב, יש לי פה S ועוד T, אבל אני רוצה לקבל R. לכן אני אתקן עם הוקטור האחרון, אני אקח R פעמים את הוקטור האחרון ואני אוריד את s ו-t שבאו לי כשאריות מההתחלה. זהו, זה הצירוף הלינארי. אני בטוחה שבשלב הזה כבר כולם יודעים לפתור את המשוואות האלה. עכשיו, מה נעשה? אנחנו נפעיל t-1 על s,t,r. t-1 של s,t,r שווה, נציב את מה שהרגע כתבנו. במקום STR כותבים את כל הצירוף הלינארי. נזכור שאם t הפיכה t-1 היא לינארית, לכן אפשר לפתוח סכומים ולהוציא סקלריים, ולהציב את התמונות הנתונות, ולכן יהיה לנו s פעמים t-1 של 1, 0, 1 זה אומר s פעמים x בריבוע, ועוד t פעמים t-1 של 0, 1, 1 זה t פעמים x, ועוד r-s-t מינוס מינוס פעמים התמונה של 001 על ידי t-1 מינוס שזה 1. מסדרים הכל יפה ומקבלים sx בריבוע ועוד tx ועוד r-s-t מינוס מינוס כפול 1 כמובן. זהו, זו הנוסחה של t-1. מינוס אם אנחנו רוצים לוודא שלא טעינו, אפשר פשוט לבדוק. בואו נעשה את הבדיקה. t-1 מינוס פועל על t זה הזהות על r2x ו-T פועל על t-1 מינוס יהיה הזהות על r3. בואו נראה את זה. אז הנה הבדיקה. קודם נזכר בנוסחאות, אחרת יהיה לנו קשה לבדוק. t של x בריבוע ועוד bx ועוד c היה a, b, a ועוד b ועוד c, ו-T מינוס 1 של STR היה s x בריבוע ועוד tx ועוד r מינוס s מינוס t, פעמים 1. עכשיו נעשה את החשבון. נתחיל מ-t פועל על t מינוס 1. אז t פועל על t מינוס 1, לפי ההגדרה זה t T מינוס 1 של STR. בואו נציב t-1 של s,t,r שכתוב לנו פה, לכן צריך להפעיל t על s,x בריבוע, ועוד t,x ועוד r-s-t. איך מפעילים t? כתוב לי, הרכיב הראשון זה הראשון, המקדם של x בריבוע, הרכיב השני זה המקדם של x, והרכיב השלישי יהיה סכום כל המקדמים. לכן, הרכיב הראשון זה s, הרכיב השני זה t, והרכיב השלישי יהיה s ועוד t ועוד r-s-t. תחברו את הכל, תקבלו S, T, R. יצאנו מ-t, t מינוס 1 של S, T, R, ובסוף החשבון קיבלנו S, T, R. ולכן, t פועל על t מינוס 1, זה הזהות על r3. עכשיו, נעשה את הבדיקה השנייה, t מינוס 1 פועל על t, ונראה שזה הזהות על r2x. נפעיל את זה על פולינום, ונראה שבסוף קיבלנו את אותו פולינום. אז t-1 פועל על t של AX בריבוע ועוד bx ועוד c שווה. נעתיק מפה את הנוסחה של AX בריבוע ועוד bx ועוד c אחרי שמפעילים את t, ונקבל t-1 של a, b, a ועוד b ועוד c. עכשיו נפעיל t-1 על מה שקיבלנו פה. איך מפעילים t-1? כתוב לי. הרכיב הראשון יהיה מקדם x בריבוע, הרכיב השני יהיה המקדם של x, ו... הרכיב השלישי, פחות הראשון, פחות השני, יהיה המקדם החופשי. אז אנחנו כותבים, הראשון זה A, השני זה B, ואחרי זה עושים A ועוד B ועוד C, פחות A פחות B. והנה מה יוצא? A בריבוע ועוד BX ועוד A ועוד B ועוד C. להוריד את הראשון זה להוריד את A, להוריד את השני זה להוריד את B, וסך הכל קיבלנו AX, ועוד ועוד -AX בריבוע ועוד BX ועוד C. יצאנו מ-AX בריבוע ועוד BX ועוד C, הפעלנו t, אחר כך t-1, קיבלנו את אותו פולינום, ולכן זה אכן הזהות על r2x. ואנחנו עוברים לתרגיל מספר 2. כאן נתונות לי שתי העתקות לינאריות. st מ-v ל-v. אנחנו רוצים להוכיח או להפריך את הסעיפים הבאים. הסעיף הראשון אומר, שאם קר st שווה ל-0, אז st הפיכה. S הפיכה וגם T הפיכה, במילים אחרות. אם S T הפיכה, eh, לא הפיכה, סליחה, אם S T, הגרעין שלה הוא 0, כלומר היא חד-חד ערכית, זה מה שרציתי להגיד, אז S T הפיכה, כי זה לא מה שנתון, זה מה שרוצים להוכיח אם זה נכון, וגם S הפיכה וגם T הפיכה. מה אתם חושבים? אני מקווה שאתם מזהים שזה נכון. אם s,t חד חד ערכית, שזה הנתון, וזה אופרטור, כלומר המימדים של v ו-u שווים, כי זה מ-v ל-v, אז אוטומטית s,t גם על. חד חד ערכי ועל אומר הפיכה. ולכן s פועל על t, היא חד חד ערכית ועל, ולכן היא הפיכה. הראינו את הראשון, עכשיו צריך להראות שגם זה נכון, וגם זה נכון. אם אחד מהם היה לא נכון, אז הטענה הייתה לא נכונה. אז אנחנו נראה ש-S היא על, ולכן בגלל שהמימדים שווים היא תהיה גם חד חד ערכית, ולעומת זאת עבור T נראה שהיא חד חד ערכית, ואז בגלל שהמימדים שווים יהיה לנו שהיא גם על. שימו לב, אנחנו כל פעם בוחרים להראות חד חד ערכי או על לפי מה שנוח לנו, אבל זה רק בתנאי שהמימד של V ושל U הוא אותו מימד, באופרטורים זה מיד קורה לנו. טוב, אז בואו נראה ש t על. למה t על? S-T הפיכה ולכן היא על. מה זה אומר שהיא על? זה אומר שלכל U ב-V קיים וקטור V ב-V, כך ש s t פועל על V זה U. על פירושו לכל וקטור ב-V יש מקור על ידי S-T. עכשיו, בואו נסמן את T-V להיות W. T-V, מאחר ו t היא מ-V ל-V, t של v זה איזשהו וקטור w שגם הוא נמצא ב-V. אז שימו לב מה כתוב כאן. לקחנו u ב-V, ואנחנו מקבלים ש-S של w שווה u, וה-w הזה קיים. מי הוא? tv. בואו נכתוב את זה. s של w שווה ל-u, ולכן, כאשר w הוא tv, הוא המקור של U, ולכן גם S על. לכל U שאתם נותנים לי, אני אמצא מקור ל-U על ידי S שהוא W. רגע, מי זה W? אה, לא בעיה, W זה T של V. אבל רגע, מי זה T של V? אה, זה המקור של U על ידי S-T, כשמפעילים S-T על V ומקבלים את U. ככה מצאנו את המקור של U, על ידי s, ולכן s היא על. עכשיו נראה ש-t חד-חד-ערכית. איך מראים ש-t חד-חד-ערכית? אנחנו נניח ש-t v1 שווה ל-t v2, ונרצה להראות בסוף ש-v1 שווה ל-v2. טוב, אז אם t v1 שווה ל-t v2, בואו נפיל s על שני אגפים. אז אנחנו נקבל ש-st של v1 שווה ל-st של v2. אבל רגע, st היא חד-חד-ערכית. ולכן אם st t היא חד חד ערכית v1 חייב להיות שווה ל v 2 זהו, אז הראינו ש-t היא חד חד ערכית. יצאנו מזה ש-t v1 שווה ל-t2 והגענו לזה ש-v1 שווה ל-v2, לכן t היא חד חד ערכית. אז הנה הצלחנו להראות ש-st היא הפיכה. s היא הפיכה כי הוכחנו על, קיבלנו מתנה חד חד ערכית. t היא הפיכה כי הוכחנו חד חד ערכית וקיבלנו מתנה את העובדה שהיא על. ואנחנו עוברים לסעיף הבא. בסעיף הבא נתון שהתמונה של s,t היא 0. נכון או לא נכון, ש T מוכל בקר s. מה אתם חושבים? טוב, אז הפעם, גם הפעם, הטענה נכונה. איך אנחנו נוכיח? אנחנו נניח ש u שייך ל-i,t, ונרצה להראות. ש-U שייך לקר S. ניקח מישהו מ-T, נראה שהוא בקר S, וזה אומר ש-T מוכל בקר S. אז אם U שייך ל-T, מה זה אומר? להיות בתמונה פירושו להביא מקור. להביא מקור פירושו קיים V ב-V, כך ש-T של V שווה ל-U. זכרו שיש לכם וקטור בתמונה, יש ללכת ל-V ולהביא את המקור שלו. זה מה שעשינו. עכשיו נפעיל S. למה אני מפעילה s? כדי לנטון, להשתמש בנתון על s,t. אז אם אני אפעיל s על שני האגפים, אני אקבל s,t,v זה s,u. s,t,v שווה ל-s,u. רגע, אבל s,t, כתוב לי פה שהתמונה היא 0. כלומר, כשמפעילים s,t על כל וקטור, לא משנה מי, בפרט על v, אנחנו מקבלים 0, ולכן s של u שווה ל-0. קיבלנו ש-s של u שווה ל-0. מה זה אומר? לקחתי וקטור u ב-v בתמונה, הפעלתי s וקיבלתי 0. מה זה אומר? נכון, ש-u שייך לקר s. לקחתי וקטור בתמונה, והוכחתי שהוא בגרעין של s. ולכן אם תה, מוכל בקרס. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא עם תרגילים בשדות צופיים. תודה רבה.